שלום לכם, יש לנו בפרשת תולדות משפט מעניין. בהתחלה, ויתר יצחק אל השם לנוכח אשתו. שואל רבי יצחק אייזיק בזילית שויב, יצחק הרי ידע שאבא שלו הקדוש ברוך הוא הבטיח לו שהזרע שלו לא ייספר מרוב, הצצאים שלו לא ייספרו מרוב כמו כוכבי השמיים וכמו אפר הארץ. אם ככה, הוא ידע שזה יהיה לו ילדים. מה אתה לחוץ? מה אתה בוכה? מה זה משנה? מה זה הייתה? איזה יקרה? אמא שלך ילדה בת 90? מה אתה לחוץ? הכל בסדר, אשתך בת 40 בצעירה? אתה סך הכל בן 40, מה אתה לחוץ? אומר הרבי מזילית שויב דבר מדהים. יצחק לא חשב על עצמו, כי הוא ידע שהוא ייוולד דוב, הוא האמין בזה והכל היה בסדר. לנוכח אשתו, הוא רצה שזה יקרה מאשתו, כי הוא ריחם עליה. הוא התפלל עליה, כי הכרה היא שהיא לא תמות הכרה, שיהיה לה באמת ילדים ממנו, שאיתה יהיה לו ילדים. הוא חשב עליה, הוא לא חשב על עצמו. תראו מה זה, דבר גדול. סופר על הרבי מאחד, טוב, האמת היא לא, יש הסיפור קצת רגיש, אז אני לא משנה, למה להגיד, כי אולי יש טעות קטנה, ואז אחד הרבנים הגדולי ישראל, זיכרונם לברכה, בשל הדור האחרון, הייתה לו אישה לא בריאה בנפשה, והייתה עושה לו הרבה הרבה, הוא סבל איתה המון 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 איסורי גיהנום. הוא היה נוהג, לפני שהוא נהיה אדמור, הוא כמעט אף פעם לא עשה שבת בבית, כי לא היה עם מי לעשות שבת. אז הוא היה הרבה במלון גלי צאנז, קבוע. היה מתחסן שם, קבוע. והיה סוחר, שימו לב, חדר לו וחדר לאשתו. לאכול הם אכלו ביחד, כי את זה כולם רואים, אבל לישון זה לא משנה, התפצלו לשני חדרים. מרוב המצב שלו, מסכן. פעם אחת קרה שהוא הגיע לשם לשבת, עשה שם הרבה שבתות, ואחד התלמידים והחסידים שלהם ראה אותו שם. אמר, וואו, השבת אני אזכה להיות קרוב לראש ישיבה שלנו, ואני אוכל קצת עקוב אחריו ולראות את עבודת השם שלו. עקב אחריו במשך השבת. איך קוראים לזה בגמרא? תורה היא וללמוד אני צריך. הוא רוצה ללמוד מהראש שיבה שלו, מאחד מגדולי ישראל, לעתיד, מה, איך להתנהג. עקב אחריו, אז הוא סיפר, אותו חסיד, תלמיד, שהוא ראה את האדמו, את הראש השיבה, האדמו לעתיד, איך שהוא מסתובב ככה אחרי התפילה, תפילת ערבית שבת בלילה, עם חומש ומעביר את ה, לומד, חומש רשי, וכל הזמן מסתכל לכיוון החדרים, כדי לראות אם אשתו כנראה, אשתו ישנה כנראה, חיכה לה שהיא תצא, כולם כבר ירדו לאכול את הסעודה. רק אחרי איזה 50 דקות הוא רואה את הראשי ואיך שככה מסתכל, והוא רואה את אשתו יורדת. אז הוא ככה סוגר את החומש, ועוקב אחרי אשתו, ואז הוא רואה שאשתו יורדת מהצד השני לכיוון החדר אוכל. הוא עוקב אחרי הרב, אחרי הראש הישיבה, ואז הוא רואה את הראש הישיבה ככה מסתכל בפנים, בשקט ככה מסתכל מציץ לכיוון חדר האוכל. הם אכלו שם באיזה פינה, הוא ואשתו. ואז האישה מגיעה למקום שם איפה שבעלה היה צריך לשבת, איפה שהיה כתוב השם שלהם, שם בבית המלון. ואז הוא רואה משהו מדהים. אחרי שהאישה כבר עמדה שם, רק אז ראש הישיבה נכנס ובא לאשתו, והתנצל בפניה ממש על האיחור שלו. לא רק שלא שאל אותה איפה היית, מה קרה? תגידי מה, תראי מה, מה זה, איפה אוכל? לא רק כל זה. הוא התנצל למה הוא איחר. אמנם זה גדולה שרק צדיקים יכולים לעמוד בזה, אז זה נותן לנו קצת פרופורציות, מי כדאי לו שיתנצל בכל דבר. ויתר יצחק אל השם לנוכח אשתו, לחשוב על האישה, לא רק על עצמנו, בסוף נרוויח מזה הון תועפות. תודה רבה לכם, צ'אבס.